עניין, ביקשנו כאן לאולפן שתי נשים שרק מהשלוש דקות שאנחנו פה הכניסו אור גדול למרחב הקטן הזה שלנו. יעל זאבי, בוקר טוב, טליה גפן, בוקר טוב, שתיכן אחיותיו של באמת גיבור ישראל, בניה שראל עליו השלום, שנפל ב... נכון, זה היה היום האחרון ממש. זה היה היום שישי, היום האחרון של המבצע. נכון? ממש בזמן הפסקת האש, שכבר היו בטוחים שהמבצע מסתיים. והערב אתן יוזמות, מארגנות, ערב שירה וזיכרון מיוחד לזכרו של בניה. אז בואו נדבר על הערב הזה, ואז אני אנסה גם לדבר על איך משמרים זיכרון, איך מכילים את הדבר הזה לאורך שנים, עוד שנה ועוד שנה ועוד שנה. בואו, קחו את זה, אני אקשיב. אז בעצם הערב הזה זה ערב שנועד ככה להיפגש כל האחים. התחלנו את זה בקורונה, עשינו איזה מפגש בזום, מפגש פתוח, שנפגשנו... כמה אתם? כמה הלהקה? 8. וואו, יפה. ואנחנו בעצם מתכנסים באולם שנקרא אולמיה, שצופה על הר הבית בארמון הנציב, ועושים איזשהו שיח בינינו על בנייה, על הזיכרון, על מה הוא היה בשבילנו, בנוכחות קהל, ומי שרוצה מוזמן, זה פתוח לכולם. איפה אמרנו שוב, למי שפספס? זה בירושלים, באולם אולמיה, בטיילת ארמון הנציב, ב9:30 בערב, אחרי הטקסים, הערב. ממש, יפה. ואנחנו כזה משפחה מאוד חזקה ומגובשת, עושים הרבה דברים ביחד. יש לנו, בוא נגיד, אנרגיה גבוהה שאנחנו ביחד, כל אחד מנסה לתפוס את מקומו, וזה מעניין. בן כמה הוא היה בנופלו? הוא היה ממש חודש לפני יום הולדת 27. זאת אומרת שהיום הוא היה צריך להיות ב... הוא קטן, הוא גדול ממני בשנתיים וחצי. הוא היה צריך להיות בן 34.5. והוא גם לא רק שהוא היה לפני 27, הוא היה ממש 3 שבועות לפני חתונה, שזה גם היה מאוד מאוד טראומטי. תנסו להסביר לנו, המדינה הזאת כולה היא משפחת שכול אחת גדולה, אבל אתם באמת... חווים את השכול יום-יום, שעה-שעה. איך, א', משפחה כמשפחה ממשיכה במסע שלה כמשפחה, כאשר בכל אירוע משפחתי, היי, איפה בנייה? היי, בנייה לא פה, איך הדבר הזה מתנהל? אני רגשי. זה חסר לי, בטירוף. אי אפשר להסביר את זה. אני חושבת שהשאלה שלך היא אפילו יותר גדולה, כי בנייה היה לו משהו שהיה מאוד מאוד נוכח במציאות, הוא היה מגיע למקום, הייתה לו נוכחות כל כך, כל כך חזקה, שבאמת החיסרון שלו מורגש אפילו, מורגש מאוד מאוד חזק. אני חושבת שההורים שלי מדהימים. הם באמת, הם משחררים אותנו, הם משחררים את גלי, הם נותנים לנו להמשיך בחיים ולחיות בעוצמות גבוהות כמו שהוא היה חי. ויש משהו בלחיות חזק שזה... נכון? כן, זה קשה. אני חושבת שאחד הדברים הכי קשים לי בשכול זה שבעצם גם השמחה נפגמת. שבחתונה של אחותי רחל היותר קטנה, אז במקום שזה יהיה הכי שמח, החופה, כולם מתחילים לבכות שנזכרים על בנייה, נזכרים כאילו שהוא חסר, וזה מאוד נוכח גם ברגעים של השמחה. איך משמרים זיכרון? כולנו איבדנו אנשים קרובים לנו, לא בהכרח במלחמה. איך משמרים זיכרון של אדם שנשאר בין 27, והזיכרונות, זה סל הזיכרונות שיש איתו, וזהו. איך משמרים את זה לאורך השנים? וגדלים ומתבגרים ומתפתחים, ומן הסתם כל אחד עובר את התמורות בחייו, ונוספים עוד ילדים ועוד ילדות ונכדים, ופתאום המשפחה מתרחבת, והוא נשאר שם. איך משמרים את הנוכחות שלו ואת הזיכרון שלו בתוך האירוע המשפחתי הגדול? קודם כל זה מטורף, שכאילו כל כך הרבה אנשים התחברו לדמות שלו, שממש כאילו גם עכשיו אנשים כל הזמן רוצים לשמוע עליו ובאים, ואנחנו עושים הרצאות, גם טליה וגם אני וגם עוד מהאחים שלנו. אנחנו עושים הרצאות בתיכונים לקראת יום הזיכרון, ויש לנו כל פעם סיפורים על עוד אנשים שקראו לילדים שלהם בשמו, שזה גם מדהים אותנו כל פעם מחדש, אנשים שלא הכירו אותו. אז קודם כל זכינו באמת להיות אחיות של דמות שהיא כנראה הייתה גדולה מהחיים. ואנחנו עושים את התפקיד שלנו, שזה לספר עליו ולעשות חבר. אז בואו, כן, אנחנו תמיד כשמגיע נציג של משפחה שהכל, אנחנו מבקשים לשמוע קצת על האיש. ספרי לי כמה מילים על האיש. כמה מילים על האיש. יש לי סיפור שבעיניי הוא מבטא איזה אומץ ותעוזה שהייתה לו. יאללה. סיפור הבריונים המפורסם, שהוא עלה על איזה, הוא עלה על אוטובוס בירושלים. היו שם כמה בריונים שאיימו על איזה בחורה והתנהגו לה ממש לא יפה. וכל הנוסעים ממש מפוחדים, מצמדים למושבים שלהם. ובנייה אין מצב שהוא יראה דבר כזה והוא לא יתערב. חכו עליה שהיא הייתה שמנה.
ובנייה מתחיל להתעמת איתם, ותעזבו אותה, ומה אתם רוצים ממנה, וזה. הם קלטו שיש, לו שם, שיש להם שם מישהו, קורבן חדש, ופשוט התקרבו קצת יותר מדי, ואימו לה, וברגע שהייתה איזו תחנה, בנייה רץ מהאוטובוס, והם ארבעתם אחריו. והם רצים ברחובות ירושלים, רצים, וארבעה בריונים אחריו, והוא קולט שהם הולכים לתפוס אותו, ושאב הוא חתך לאיזו סמטה, מצא עץ, טיפס עליו, ונתקע בצמרת. והם מסתובבים, פונים לסמטה גם, מסתובבים מתחת לעץ, מחפשים... זה כמו סרט מצויר כזה של טום וג'רי, נכון? ממש, ממש, זה. קיצור, איזה כמה דקות ארוכות, חיפשו מתחת, לא מצאו, הלכו לדרכם. והקטע הוא שהוא גם לא יכל לרדת מהעץ, הוא התקשר, כל המכנסיים שלו נקרעו, פשוט נשאר שם בלי בגדים על העץ, והתקשר לחבר שיבוא לחלץ אותו, להביא לו בגדים שיוכל לרדת. רואים, רואים, רואים בעיניים שלו גם את, גם את התבונה, גם את הרגישות, גם את ה... יש שם איזה אור פנימי, שאני רואה אגב בעיניים של שתכן, יש משהו במשפחה, עבודה יפה עשו ההורים, צריכים לומר, באמת, עבודה יפה. יצור לב. יעל זאב ואיטליה גפן, תודה, תודה רבה. תודה רבה. בניה שראל, נשים טובים, יפים ומיוחדים מאוד איבדנו פה בהגנה על המקום הזה שאנחנו מנסים לקיים.